זה חג שאת חייבת לארח. נו, מי לא מזמין להדלקת נר? ואת לא רק צריכה לארח, את גם חייבת להכין לבד סופגניות. אני תמיד עושה את הסופגניות של הקטנות האלה, הפשוטות, ואני באמת חייבת וידוי קטן, זה יוצא לי על הפנים. באמת, כל אחת מתפתחת באופן עצמאי. עכשיו, אני כל פעם שלא יוצא לי משהו טוב באוכל, אני תמיד אומרת לילדים, סליחה, ככה זה צריך להיות, זה המתכון. העוגה נשרפה, ככה זה צריך להיות, הפתיתים נדבקו, ככה זה צריך להיות. ואז מגיעה גיסתי המושלמת, שגם הכינה סופגניות, עם מגש של סופגניות, תפוחות סקורות, עומדות, עגולות, אחידות, עם אבקת סוכר כמו שלג, עם ריבת תותים אורגנית שהיא רקחה בעצמה מתותים שהיא כתפה בגולן בשבת, שלידן הסופגניות שלי נראות כמו הכיתה הטיפולית של הסופגניות. ואז הילדים אומרים לי, אמא, את רואה? ככה זה צריך להיות. רוצים להרשים בחנוכה? קבלו טיפוזינה לסביבוני גבינה. לא המצאה שלי.